קצת גישוש קלות על כל השיר. טוב. שעומר טועה, כולם טועים. יאללה, בוא נתחיל. עכשיו שמעתי את השיר, שיר אהבה טורקי, שהלחינה לי דניאל. היא באה במין כיוון כזה מזרחי ושונה ואחר. שמנו על גור מגניב עכשיו. חשבתם על גור מגניב עכשיו? כן. בחוץ? כן. או שהוא ייכנס מתישהו או שהוא יהיה... זה טק, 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 טק. אל תסמן. זה שיר שנכתב מתוך המון כאב. הוא לא בכייני, אבל הוא נכתב מתוך כאב. האהבה, שזה המקור לאושר שלנו, זה גם בהרבה מקרים, כשזה לא מצליח, זה המקור להרס שלנו. יונתן, אתה מסודר, נכון? יש לך פאקים כאלה. אתה זה שמדי פעם שובר את הבקבוק ערק על הראש של מישהו. זה הפונקציה שלך בשביל. אנחנו מרגישים ברימון שאנחנו מקבלים מתנה, באמת מילים נפלאות. הטקסטים שמגיעים מפרויקט העני האחר ושמגיעים מהמתמודדים, זה טקסטים נפלאים, וזה בעצם הבסיס לכל הערב הזה, וזאת הסיבה שיוצאות מנגינות כל כך טובות. שיש כך את העבר, שיש כך את העבר. נותר לי להגיד שלא מצא לכם עיניי, אז אני אומר לא, פשוט נדלקתי על זה, זה לא מצא לכם עיניי. תדע לך, הוא מוזיקאי מאוד מיוחד, סייב, אתה הרווחת פה בחונג'יק, הוא פסנתרן עם הרמוניה כזאת מערבית, והנשמה שלו היא מזרחית, וזה יוצא נורא נורא יפה. אני מסתכל על הסטודנטים ברגע הזה, כי זה הרגע שבו הם מבינים למה בעצם הם עבדו חצי שנה, וזה כיף לראות את זה. אחר שרשמתי על דף בהתחלה ומחקתי ואחר כך עוד פעם רשמתי ישר במחשב ובתוך המחשב מה שעבר עליי באותה תקופה וכתבתי על זה מה שיצא לי. עברתי על באמת המון המון טקסטים ומשהו בפשטות ובאמת בכנות הזאת ובלי הרבה מילים להגיד משהו כל כך פשוט ואמיתי זה משהו שלא הייתי יכול לכתוב בעצמי. זה לא מילים שהייתי מוציא אותם בצורה הזאת וב... באמת בתום הזה שבו הם כתובות וזה פשוט קנה אותי. יש לי חלומות והם טובים אליי. מאוד מעניין קודם כל להלחין שיר בלי לדעת מי הבן אדם מאחוריו, כי אתה לא מתייחס לאיזושהי אישיות, אתה מתייחס נטו למילים שכתובות ואתה מייחס אותם אוטומטי אליך ולוקח אותם למקום שלך. איכשהו נכנס לכיתה, ישבנו במשך שעה, הוא סיפר לי במשך שעה את כל הסיפור חיים שלו בערך, ואחרי זה התכתבנו קצת במיילים. כשהחלטתי שאני רוצה ללמוד לנגן, אז לימדתי את עצמי לנגן בגיטרה. התחלתי לכתוב שירים. בהתחלה הם היו ככה בוסרים ראשונים, לאט לאט זה התפתח, לאט לאט המשכתי עם המוזיקה, גם אני מנגן, כותב ושר. זה מגניב להלחין למישהו שהוא בא ואומר לך, רגע, האקורד הזה, אולי נשנה אותו, זה, אז היה באמת איזשהו דו-שיח על הלחן ועל איך נגיש את זה, וזה היה נחמד שהוא, שכן היה לו איזשהו סיי, וגם בסוף נוצר איזשהו חיבור שאנחנו משתמשים בו במופע, שהוא מקריא חלק מהמילים. אני מאמין בחיים, משתדל לראות את האור, ולהיות מאמין בחיים, ויש לי חלומות, ויש רגעים נאמרים ששביעו. יפה מאוד, ישר עוד פעם ומקליטים. אני תזור. אתם תזור?